אומן שרוצה למנף את עצמו היום למקסימום יודע שרשתות חברתיות זה שם המשחק. די-ג'יי גל מלכה וסטטיק לקחו את הרעיון ועשו ממנו מטעמים בקליפ חדש שגם הוא כנראה ישבור בקרוב את הרשת. ביקרנו אותם על הסט. נתפוצץ כאילו רק פה, המקום מתפרד פה. אנחנו מצלמים היום שיר, קליפ, זה בעצם שיר המיקסים. המותג החדש של הממתקים, מיקסים של חברת קרמית. נכון. וזה נראה בינתיים הצגה, הצגות בעם. די-די-די-די-ג'יי גל מלכה, סטטבו. השיר החדש של סטטיק וגל מלכה מיוחד. את המילים שלו כתבו בני נוער שהתחברו יחד דרך הרשתות החברתיות במסגרת פרויקט של חברת הממתקים קרמית. התחלנו עם קבוצות של ילדים בוואטסאפ. ממש דיברנו עם המון ילדים. שיתופי פעולה, הילדים היו בעצם שותפים לכל השיחה. כל הכתיבה, מה שקרה זה שנפתחה רשת ענקית של קבוצות בוואטסאפ, שכרמי דאגו שזה יקרה, ודאגו למנף את זה. מלא אלפי אלפי ילדים מכל מיני מקומות בארץ, הכניסו אותנו גם לקבוצות, עשינו אתם צחוקים, סלפים. פיירבום, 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 פיירבום. ובסך הכל ניסינו לכתוב את השיר הזה כמו שצריך ביחד איתם, וזה קרה. והם אפילו מגיעים היום, אפילו הזוכים הגיעו. זה הדבר הכי מגניב שאנחנו הולכים להיות עם כל הילדים. מעבר לקליפ המושקע שהוציאו, לגל וסטטיק היה חשוב להעביר גם מסר חינוכי. כל הקונספט הזה של זה בסדר להיות שונה, כולם שונים, אבל אתה שונה, וכשאתה בקבוצה שכולם שונים, אז בעצם כולכם דומים. וכולם מקבלים אחד את השני. בקליפ ככה ניתן לך קצת פירוטיישן. יש לנו פרחה, נכון? מה יש לנו? דוס? מה עוד? יש לנו חנון. נכון. ודרגית יש לנו. דרג קווין. יש לנו דרג קווין. מי מהדמויות האלה אתה הכי מתחבר? אני אלך על הפרחה. אני אלך גם על הפרחה. או חנון, אני לא יודע. די נו, כפרה עליי. בעולם הבידור זה מאוד נחמד אם אתה מצליח בתחומך, אבל חותמת ההכשר האמיתית היא, האם כבר הצלחת לקבל קמפיין? תן לו לעבור, תן לו בכבוד. ומלכה יכול להיות מרוצה, זה הקמפיין הראשון שלו. זה בעצם קמפיין ראשון מסחרי, נכון, שלך? כן. איך זה מרגיש לעשות משהו פתאום כזה... מדהים. זה כיף לא נורמלי, במיוחד לעבוד עם צוות ואנשים כאלה, ועם לירז מן הסתם. אני לא יודע מי זה לירז, אני לא יודע מי זה סטטיק. לירז זה סטטיק שלי. שנעלבתי עכשיו קשות שאמרת את זה. אני רוצה להגיד לי שעוצרים אותך ברחוב ואומרים לירז ולא סטטיק או סטאטבוי? רק סטטיק. או סטאטבוי. זה רק אני. או בונה ג'ורדי, הגזמת, או כל מיני כאלה. סטטיק נמצא בסי אישי. רק לפני כמה ימים הוא הוציא את הסינגל כביש החוף יחד עם בנאל תבורי שגרף מעל ל1,600,000 צפיות ביוטיוב. כביש החוף עכשיו יצא, כן. ראית את הצפיות? How you doing? מי אתה חושב אחראי ל-200,000 מתוך זה? בנאל והקוביות, חד וחלק. אין מה לעשות, רק הקוביות של בנאל. שיתוף הפעולה עם בנאל תבורי יניב לא רק שיר מצליח, אלא מקפצה להופעה, אולי החשובה ביותר עד כה בקריירה של שניהם. השניים יחממו את ג'ייסון דרולו בהופעה שלו בלייף פארק ראשון לציון בחודש הבא. כן, זה רשמי, אנחנו מחממים אני ובנאל את ג'ייסון דרולו. הבנתי גם שההפקה שלו בחר, ובחרו גם רק אותנו, שזה בכלל מחמיא בטירוף. לחיות בלגן, אנחנו מכינים הופעה רצינית מאוד. אז אם תתני לי להראות עכשיו, בירל סוס לבד, זה לא תמיד סיפור מאג.